איזה מנורות. כן. וואי, איזה כיף, שבת, ארוחת שישי. לא עשיתי כבר איזה כמה חודשים ארוחת שישי, אני בקופה. אוקיי, מה יש לנו פה בעצם? זה רק ירקות. כן. כן. כן? כן. וואי, התפוצצתי. תרגיש חופשי. איזה קטע זה? יחסית לזה שאני מכירה אותך חצי יום כזה, אני מרגישה איתך מה זה בנוח. היה לך טעים? פוצצתי. כן. וואו. וואי, סורי. לא, אני סרחולית. אני פשוט לקחתי כבר איזה יומיים, כי אין לי דוד, ותקלקל, אין לי מים אז. מה יש לך? בואי, יש לי פה מקלחת, את בכיף יכולה להתקלח, יש לי מגבת. לא. אני לא הזעתי כל כך הרבה ביומיים האלה, אז אין לי כל כך מה סיבה להתקלח. זה בכלל. אוקיי. זה הטעים? סבט? כן, כבר שאלת את זה. את רוצה לעשות קטנה? מה, כאילו... בשירותים? אני פשוט עוד לא עיכלתי. מה? מה? סתם. זה שואל. סורי. כן, כאילו למה לא? כן, כן. יש לי פה מסע. סורי. לא הבנתי מה. התחלתי לך פה משהו. יותר נכון מישהי. מישהי. כן. קוראים לה ג'ולי. טוב, ladies first. תודה. כן? וואו, מה זה? זה סטיביה? סטיבה. את ישנת פעם, כן? כן, נשענתי מיליון פעם. אוקיי. אני הולכת שנייה לשירותים. כן, את בסדר? כן. הצילו, אתם יכולים לעזור לי. שלום גברתי, הגעת למכבי אש? אתם יכולים לעזור לי להתקשר למשטרה, רוצים לאנוס אותי. גברתי, אנחנו מכבים שריפות. הכל בסדר? כן, כן. סליחה, וואו, התפוצצתי, ממש. וואי, בוא נצא לנשום קצת אוויר. בוא למרפסת. לא, חוץ, בא לי בחוץ, קצת אוויר. את רוצה איזה, אני ארגן לך איזה תפוח, אני אשטוף את התפוח, אני תרגיש יותר טוב. לא, כי אני פשוט, אני בסדר גמור באופן מוחלט, אז אני לא צריכה תפוח. זה 2 שניות, אני שוטף לך אותו. רגע, אפשר לעשות תפוח למטה? הדלת מעולה, דרך אגב. מה? אני אשטח לך, שנייה. הדלת ממש מעולה. למה זה כאילו? אוקיי. שנייה, טניה, מה קורה איתך? לאן את רצה? מה יש לך? כוח אותי. מה, מי אתה? איזה מי, אני מחכה לך. לי?
סתם כפרה, אני גר פה, מה יש לך? מה אתה מכיר? שכן. למה אין אנשים ברחוב הזה? סליחה, אני צריכה עזרה. Can you speak English? Yes, my heart is Your heart? fast. Is Your heart? very fast. You're in love? No, I'm going to die. Full. No, this man is chasing after me. I don't know what to do. Don't let him take me. I'm going to die. No. You're not going to life now. What? What? One. Water? Water? Okay, I'm going to bring you a water. Don't leave me. I'm going to bring the water. I will be right back. Okay. למה רץ? The things we do for love, huh? Jesus! What the fuck is wrong with you people? Sorry. Oh, sorry. תגידי, את לרוב ככה בורחת מאנשים? לא. תגיד, מה שעישנתי זה היה באמת רק מריחואנה? האמת שאתה באמת בחור טוב. אתה יודע שרצת אחריי. ברור. מה, באמת רצית שנהיה רק ידידים? ולא תכננת לאנוס אותי עם השכן שלך מלמטה? מה פתאום? אוקיי. טוב, אני צריך לקום מחר לעבודה מוקדם בבוקר. נזוז? כן. תגיד, אתה לא נמשך אליי בכלל?